לוס אנג'לס, 9 בבוקר. לא, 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 התבלבלתי, זה לא 9 בבוקר. זה 9 בבוקר, לא הייתם רואים אותי בכלל, אני בכלל במצב אחר. 11 בבוקר, טליה פריאל, מדברים ישראלית, לוס אנג'לס, והיום בשל הזזת שעון החורף בארץ, ומה שפה עוד לא עשינו, זה 8 בערב בישראל. איפה הזה? הנה הוא. הנה הוא, הדלקתי אותו. 8 בערב של ישראל, 11 בבוקר של לוס אנג'לס. אורחת מעניינת. אתם זוכרים איך אני אומרת? שאם משהו מעניין אותי, הוא מעניין כנראה עוד כמה? אז תכף תבינו למה. רונית בן יוסף, ערב טוב שלך, בוקר טוב שלנו. ערב טוב, בוקר טוב לכם. את חיה בעתיד, אנחנו רק מתחילות את יום שלישי פה. את כבר חיה בעתיד. אני מייצגת את העתיד, כן. תקשיבו מה כוחו של, כוחם של חיבורים, של הזדמנויות. הוזמנתי ליום הולדת, בדיוק שקרתה בשנייה שנחתתי בישראל, קבוצת נשים, מקסימה אחת אחת, ורונית יושבת לידי, לא מכירה אותה, היא לא מכירה אותי, רק אני רואה אישה יפה ואני אומרת, סחתיין עליה, איזה פנים יש לה. וככה סמול טוק קטן, חלקנו אפילו באיזה מנה בלי כוונה, שתי הגלגלות שרוצות להרגיש דקיקות וחולקות מנה, וזהו, וזהו, זו הייתה יריית הפתיחה לסיפור של אהבה. ואז חיטטתי במה שהיא עושה. ונגלה אליי משהו מאוד מעניין, ואמרתי שזה חייב לעניין גם אתכם. ואז השתי מילים האלה, שתכף תספרי לנו עליהן בהרחבה, מה שנקרא צופן ובריא. עכשיו צופן נשמע נורא מסתורי, זה איזשהו קוד כזה, וכל הקטע של העוברות, הוא קטע לא גלוי. את יודעת, כשתינוק יוצא כבר רואים אותו, מטפלים בו, הוא כבר פיזית. הקטע העוברי הוא קטע מאוד נסתר. ואני זוכרת שחשבתי על הצמד מילים של צופן עוברי, אמרתי, וואו, כמה מסתורי יש שם בפנוכו. אבל הנה קמת, ותכף נדבר על איך ולמה וכמה, ובעצם התחלת לחשוף את הנושא המרתק הזה. אז בואי תסביר לנו בהתחלה למשל, מה זה צופן עוברי ולמה כדאי שנשים בעיקר, ואולי לא רק, תקרנה את המושג הזה. אז הייתי, תודה על הפתיח. הייתי פותחת עם המילה אנושות. כדאי שהיא תכיר את כל התהליך הזה שכולנו עברנו. גם גברים היו עובר. אז אני פונה לגברים, אני פונה לנשים, אני מדברת על האנושות, על הקדמה, על הדברים שהשתנו. באמת באמת, המדע הרבה מאוד שנים היו לו מטרות לחקור איך להגיע לירח. ורק בעשרות שנים האחרונות התחילו לחקור את האנושות. אני כאימא לשלושה, סבתא לשישה, לא התעסקתי בעולם הזה. העולם שלי מתחלק לשני חלקים, העולם של הילדים, אני מומחית לספרות ילדים, אני מפתחת תוכן 30 שנה לצוותי חינוך, ותמיד העסיקה אותי השאלה של ה-well-being של ילדים. איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מפתחים ומאפשרים לילדים להגיע לייעוד שלהם, לפוטנציאל? מכירה את זה שאומרים, יש לו פוטנציאל. לא מרגישים אולי את הפוטנציאל. הוא כן. לא מממש את הפוטנציאל שלו. כן, אני מכירה אותה מקרוב, את המילה הזו, וזה העסיק אותי הרבה מאוד שנים. ולימים, באמת התחלתי להבין שאם אני רוצה להגיע ל-well-being של ילדים, אני הולכת לחקור את ה-well-being של ההורים. והפכתי להיות למנטורית ומאמנת זוגית, ומנטורית ליחסים, והבנתי שאני הולכת לדאוג לצוותי חינוך ולהורים כדי להגיע לילדים. ובכל חלק הזה, גם כמטפלת וגם כמאמנת, ירדתי לעוד שכבה בתוכי. אז כולנו כבר יודעים שאני יושבת כאן ואנחנו שתי נשים בוגרות, אבל גם יושבת כאן רונית בת השש, 12,
וגם היא פועלת ומגיבה בתוכי ברגע זה ממש. מה שאנחנו לא יודעים זה שבדיוק באותו צד, אם פה יושבת רונית בת השלוש, קטנה. שש, לא משנה איזה גיל, תכף אני אדע, יושבת פה גם רונית העובר. היום יודעים להגיד שכשאנחנו ברחם, זאת תקופת זמן שמשפיעה עלינו לאורך כל החיים. ושם מתקודדים דברים, שם נוצרות תפיסות שאנחנו בעוברות שלנו מקבלים דרך התיווך של אימא. אז הצופן הזה, לי הוא התגלה לפני 4.5 שנים. לגמרי במפתיע. וואו. לא צפיתי את זה מגיע. לא חשבתי על העולם הזה, והוא טלטל אותי והניע אותי למחוזות חדשים בעולם המקצועי וגם בעולם האישי. את יודעת, זה עושה איזושהי טלטלה, כי אתה אומר, זה לא אוי בהיריון אוי ילדה. יש שם 9 חודשים שהדבר הזה שנמצא בבטן סופג וסופג וסופג, ואת אומרת, או לשמחתו והצלחתו, או למזלו הרע, תלוי מה הייתה הסביבה. וואו, אבל זו בשורה מאוד, כל ההריוניות צריכות עכשיו להיות באיזשהו אלרט, כאילו מה להגיד, מה לא להגיד, מה להסכים לשמוע, מה לא להסכים לשמוע, גם. איך להסכים שידברו אליי, כאילו, בואי, אם זה נכנס לא רק ללב שלך, אלא גם ללב שלו, זו אחריות כבדה מאוד. בדיוק על זה אני רוצה לדבר. כשאני אומרת אנושות ואני אומרת הורות, אני מדברת על אחריות. אנחנו לא רק אחראים על איך נחנך אותם ואיזו מורה או גננת תהיה להם או מה הם יפגשו בדרך בעולם הזה, אנחנו רוצים כבר מבראשית החיים לדאוג למרחב שאליו עובר נכנס. כלומר, יש היום הבנה לחשיבות הזאת של מרחב החיים. את יודעת שהגודל בוטן הוא אחראי להרחיב את הרחם. הוא עושה את הפעולה הזאת, עובר בגודל בוטן. כמה כוח יש לעובר. הוא מניע והוא מוצא את המקום ואת המרחב שלו. אני קראתי את זה בחומרים אחרי שאני התחלתי בתהליכים. הייתי בהלם, אני לא הכרתי את זה, לא ידעתי. ולא הבנתי באמת שעובר ברחם לא מוגן. מה זה אומר שהוא מה לא זה אומר לא מוגן? מוגן? זאת אומרת שבעצם את רוצה להגיד שכל מה שאימא חובה, בלי הגנה ובלי מסנני ובלי כלום, משפיע אוטומטית עליו. אז יש מסננת. או. הפלצנטה והשיליה היא המסננת שכביכול דואגת לכל צרכיו. אוקיי? מה שאנחנו אומרים בחלק הפיזי, גם במחקרים אומרים, בחלק הפיזי עובר יקבל את כל צרכיו. מה שאנחנו לא ידענו, זה משהו שאני רוצה לתמצת אותו בצורה מאוד קלה להבנה. זה שהעולם הרגשי, המנטלי, הסביבתי, עובר יודע לזהות את הקול של אימא שלו, הוא יודע לזהות מה קורה שם בחוץ, והוא כבר יש לו איזושהי תפיסה על המציאות שבחוץ, שעוברת דרך התיווך של אימא. והתפיסה הזאת, לגבי הצרכים הרגשיים, לגבי התפיסה של מה קורה בחוץ, גורמת לו לא להיות מוגן. לא סתם אומרים היום לנשים בהיריון, לא לעשן, לא לאכול את זה, לא לאכול את זה, כי הכל מגיע באופן ישיר אל העובר. את אחראית על שניים. ממש, כן. והאחריות הזאת, מה שאני כן אוהבת להגיד, שזה קצת נשמע מפחיד, מה, אם זה מה שקרה ברחם עכשיו זה לכל החיים? אז הבשורה הטובה שלי היום, שכל הסכם שחתמנו ברחם, כל חוזה, כל החלטה, כל בחירה, היא ניתנת לשינוי. כמו שאנחנו משנים חוזים,
אנחנו נבין על מה חתמנו, כשנפענח את הצופן, אז אנחנו נוכל גם ליצור שינוי. וזאת הבשורה אני יודעת המרגשת. מה, אני אומרת, אני לא יודעת, כאילו זה מאוד אמביוולנטי בעיניי. כי אם אנחנו אומרות לנשים, תהיינה מאוד זהירות, כי אז יכול להיות שנפתח אצלן יותר אחריות. בידיעה שהכל בר שינוי, אז יכול אפשר להגיד, אוקיי, אז אם זה שינוי, אז אני כן יכולה לעשן, וכן יכולה לצרוח, וכן יכולה זה, כי אחרי זה נשנה את זה. קצת לא חיה בשלום עם זה. אני רוצה רק להגיד שאת צודקת, לא כולם השתנו ולא כולם לוקחים אחריות, לא כולם. גם כשאנחנו יודעים דברים על הגוף עדיין. שלנו, אנחנו לא תמיד ניקח אחריות. אבל אני רוצה לתת לך דוגמאות, אוקיי? לקחו עכברים במעבדה, וכל יום הוציאו את התינוקות מאימא שלהם בשעה אחרת. כל יום לא ידעו מתי הם יחזרו, מתי הם יראו את אימא שלהם. הם הפכו להיות תזזיתיים, הם הפכו להיות נצמדים. חסרי אבל שקט. כשהם הפכו להיות הורים, מה קרה לתינוקות שלהם? שלא נגעו בהם ולא עשו להם כלום, והכל היה בסדר. הם התנהגו בדיוק באותה התנהגות. כלומר, העברה בין דורית. יכול להיות שאני אהיה מהממת בהיריון, והעובר שלי יהיה מדהים, אבל יש לי גם דברים שאנחנו צריכים לזכור, שאנחנו לא רק ירשנו את האף הזה, או את הפה הזה, או את העיניים האלה, אנחנו יורשים גם ירושה רגשית. ועל זה כבר כתבו בספרים. כלומר, אנחנו יודעים נאמר להגיד. ודובר בזה הרבה מאוד, אני לא, I'm not so sure עד כמה אנחנו, למרות שאנחנו בעידן יפה יחסית, אנחנו בעידן שיש איתו פתיחות לקבל את הנושאים האלה, אבל אני עדיין רואה למשל אימהות במול צורחות על ילד, כאילו, ואני אומרת, הם לא הבינו? הם לא הבינו? הם לא הבינו שזה לא נכון, שהן מזיקות? הם לא, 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 לא נפל להסיע, אז יש פתיחות, אבל לא בטוחה שתמיד הכל... לכולנו יקרו דברים. גם אני, כמחנכת, כמפתחת תוכן למחנכים, לא בטוחה שלא צעקתי על הילדים או על סיטואציות. מה שאנחנו רוצים לקחת כרגע לתשומת הלב שלנו, זה לא רק מה אימא אוכלת, מתי היא אוכלת. זה לא כמה היא מזינה את עצמה בוויטמינים, וכמה היא עושה ספורט. זה גם איך היא מרגישה. איך הסביבה שלה. היא בסביבה תומכת? איזה נוכחות חיים יש מסביבה? זאת אומרת, אנחנו עולים דרגה בתשומת לב בזמן תקופת ההיריון. היום כן, את תראי נשים בהיריון עושות ספורט, מאוד מקפידות, מודעות, זה מדהים. אבל זה לא רק החלקים הפיזיים, לא רק לאכול בריא, זה לא רק ההזנה הזו. אנחנו רוצים להבין שיש כאן משהו גדול יותר במנטל, ברגש, בעולם החברתי. את מדברת על הזנה רב-מימדית. את זה יהיה בפרק הבא. הבנתי. בשידור הבא נדבר על... בשידור הבא. אוקיי, אז בואי נעשה ככה. אם יש צופן, אם יש צופן, כמו כל כספת, צריך לדעת לפתוח אותו, לפענח, כאילו, לא יודעת, אם יש איזשהו קוד, צריך לפתוח אותו, לא? זה נשמע כן. הגיוני, כאילו? אם יש צופן צריך ל... זה לא יכול להישאר סוד. נכון. לפעמים מספרים לנו על הלידה שלנו, לפעמים מספרים לנו על ההיריון. וואי, כל ההיריון שלך ישנתי, כל ההיריון שלך היו לי בחילות. הסיפורים האלה לוקחים אותנו, פעם נשמע את זה אולי מהדודה, ולפעמים גם לא נכיר את ההורים שלנו. אבל מה שכן, הגוף שלנו והתאים שלנו זוכרים. יש זיכרון. והדבר הנוסף שאני רוצה להראות, איך נראה המודל שלי. אני אנסה להראות לכם באופן הזה. אני אומרת שכל מה שקודדנו, כל מה שקרה ברחם, משפיע על כל ספירלת החיים שלנו. על אז אני כל אקרא, ספירלת החיים. המפנים זה הצופן העוברי שמתפתח לאני, שזו התפתחות אישית, פיזית ורגשית, וזה ממש. מתפתח לאני והמשפחה, שזה זוג,
אימא, אבא, בן, בת, אח, אחות, סבא וסבתא, וזה הולך וגדל לאני והעולם. כל מערכות היחסים שלנו. אנחנו מושפעים, זה נכון שישפיעו עלינו גם החוויות של הילדות, ישפיעו עלינו חוויות שקרו לנו עם חברים בגן, עם כן. המורה, אבל שם יושב איזשהו מרכז של תדרים ורטטים, כי עובר לא יכול לצעוק, היי אימא, אני רוצה לישון, יש רעש בחוץ. כן, הוא לא יכול חשוב שיהיה לי לצעוק. שקט. הוא לא יכול לבוא ולהגיד, אוי, אני צריך חיבוק. אבל הוא אומר, דרך רטטים ותחושות הגוף שלנו, אלה הן התגובות העובריות. אז מה שאנחנו, בעצם השיטה שלי באה ואומרת, אם אני מזהה מה אני חתמתי, מה הבטחתי לעצמי, אנחנו נזהה את זה דרך כל מיני לופים שקורים לנו שוב ושוב ושוב במערכת היחסים הזו, במערכת היחסים הזו, אנחנו נקלוט את זה. למשל, אני תמיד ידעתי שיש לי איזשהו מוטו שאני לא מפריעה. אני באתי לשמח את אימא שלי, אני משמחת. זה, אני ידעתי את זה. ידעתי את הסיפור שלי העוברי, ידעתי את הדברים. לא ידעתי עד כמה הדבר הזה משתלט עליי הרבה מאוד פעמים. מנהל אותך? מנהל אותי, וכמה עמוק זה, ומאיזה שלב זה בחיים. שאם אימא נמצאת במצב שאסור להפריע, אז גם כעובר אני מבין את זה. ואני כעובר מבינה את זה. ואני פועלת לפי זה לאורך כל החיים שלי. ואני מודה שאפילו היום שאני מודעת, ואני בקליניקה שלי עובדת על זה עם המון אנשים, אני עדיין אפגוש אצלי את הלא רוצה להפריע. תראי זה כמה זה חזק. חזק. כן. אז וואו. זאת דוגמה נוספת שאני רוצה עוד להסביר. והדרך שאני עוזרת לאנשים, אני פיתחתי קלפים שהם מאפשרים לנו לקבל את המסר וההשלכה של הסיפור העוברי, של הצופן. דרך הקלף אנחנו מתבוננים בתמונה והיא מספרת לנו את מה שאנחנו כבר יודעים. והיא עוזרת לנו. קלפים של תמונה ומילה, עוד מעט נכיר אותם. כן, וגילוי נאות, אני ראיתי אותה מקרוב, הרגשת אותם גם ואתה אותה ראית. וגם את הקלפים. כן. וכמנחת מעגלי נשים, אני חשבתי בהתחלה שזה משהו ממש חמוד. לא חלמתי שזאת הופכת להיות פריצת שיטה דרך כזאת. אימונית, חלק בלתי נפרד ממה שאני חושבת שצריך בהכנה ללידה, במוכנות לזוגיות, הורות, משפחה. להבין את הסיפור העוברי שלי כדי שאני אוכל להיות איתך בתקשורת טובה, כדי להבין מאיפה הלא מפריעה הזאת, מאיפה היא מגיעה ומשתלטת על החוויה. את יודעת, אני כשאני מדברת עם כל מיני מרואיינים שאני כאילו בוחרת כאלה שישים לי נעים, יש איזושהי רוטינה שחוזרת, שבעצם הדברים הכי עוצמתיים בחיים, שזה הורות, שזה זוגיות, שזה חיי נישואין, שזה כמו שאת עכשיו מוסיפה לי למגש הזה גם את העוברות, זה נושאים כל כך כבדי משקל לחיים האלה, למסע הזה שלנו בעולם הזה, וכאילו יש סביבם שקט, עדיין לומדים תנ״ך, ספרות והיסטוריה, ואף אחד לא עוצר שנייה ולהגיד, רגע, כישורי חיים, רגע, מיומנות של פתרון בעיות, רגע, הקשבה פנימית, רגע, כאילו זה ביקום אחר. זה עצוב, גם אני אבל חושבת. כל מה שקשור לתקשורת, היום קצת מתחילים בבתי הספר להכניס את התקשורת, מבינים ומכירים בחשיבות של איך לדבר, אבל אנחנו עוד רחוקים מלקחת את זה ככלי לחיים. יש מיומנויות חברתיות, יש מיומנויות רגשיות, כבר מדברים על זה. כמאמנת רגשית לילדים ונוער, אני פוגשת את זה כמאמנת, באים, ההורים כבר מודעים, באים אליי לקליניקה ואומרים, קשה לי עם הילד, בואי, אני רוצה עזרה, אני רוצה להגיע אליו. ואנחנו מגיעים.
אז אני וואו. אקח עוד דוגמה אחת לפני שאני אראה לך את הקלפים, שאני רוצה לעשות כאן ממש לידך. יש סיטואציות בחיים, לכולנו, וזה בואו. יכול להיות על בסיס של כל שעה. סיטואציה שמכעיסה אותי, שמטרידה אותי, אני רוצה לתת לה רגע במה. כאן הסיטואציה. סיטואציה. לא משנה איזו. תני לי דוגמה של משהו שיכול להכעיס אותך, והוא חוזר כל פעם. או שמישהו מאחר, וואו, וואו, אני נדלקת. וואי. זה לוקח אותי למקום של זלזול בזמן, כאילו כשקובעים איתי פגישה אני מגיעה כמה דקות קודם, ובן אדם שמגיע נגיד חצי שעה אחרי, עד כדי כך שזה הגיע לערבי שישי, כשאומרים נפגשים ב7:30 כדי לאכול בשמונה, בשמונה אני מגישה. גם אם אני לא יכולה, זה כאילו פוגש אותי במקום שמצית אותי. עוד מעט נגלה מה יש לך עם זה. יאללה. אז אנחנו ניקח את הסיטואציה איחורים. אני בטוחה שיש כאן עוד הרבה מאוד אנשים שזה יכול לטלטל אותם. אני רוצה שתדעי שברגע שאת חווה את החוויה הזאת, התגובה שמגיעה היא מגיעה בו זמנית בכמה צורות. יש לנו בגוף תגובה. יכול לכאוב לך בטן, פעימות לב, מועצות, סטרס, זהה. אני מזיעה כבר ולא נעים לי, עוד. אלה הם תגובות עובריות. עובר מגיב בחוויה של תדרים ורטטים דרך הגוף. אין לתקופה הזאת מילים. אז העובר, זה גם לא כשאת כל כך עושה, נשלט. זאת אומרת, את לא אומרת, לא, יאללה, אני מתחילה להזיע. פשוט... אני רק רוצה שתדעי, נכון, אבל אני רוצה שנהיה רגע מודעות, אוקיי? אני רוצה לראות מאיפה רואים את זה טוב יותר, רואים, ככה. רואים, רואים, בסדר גמור. כן. אוקיי. עכשיו בחצי השני של המשולש, כאן, אם את מתחילה לצעוק על מישהי אחר, ואי אפשר יותר, וזה בלתי נסבל, וכאן ועכשיו זה לא, זאת הפעם האחרונה. מכירה סצנות? זאת הילדה בת 3, 6, 9, 12 פלוס פלוס. תגובה רגשית. אין דחיית סיפוקים. כאן ועכשיו אימפולסיבי, דרמה. דרמה. אימפולסיבי, יש בפה דרמה. אומרים. אין השעיה. אוקיי? כאן הגוף שלנו דיבר, כאן יש לנו כבר תגובה, וכאן הבוגרת, הלומדת, המודעת, מודע, זאת אני, שמישהו מאחר, זאת את, שמישהו מאחר, והיא חווה את החוויה הזאת בגוף, היא חווה את החוויה הזאת ברגש, והיא אומרת, רגע, מה חשוב לי יותר? היא אומרת ושולחת פקודות, מה, אני רוצה להרוס את הארוחה הזאת? מה חשוב לי יותר? שישבו כולם לשולחן. זאת אומרת שבכל סיטואציה אני בודקת, וזה יכול לקרות באותה דקה. אני גם אזיע, אני גם אכעס, וגם אני אקבל את ההחלטה שלא להגיב. מהמודעת, מהבוחרת, זאת שיודעת שיש פה עובר, זאת שיודעת שיש פה ילדה, וזאת שאומרת מה חשוב לי. היא וואו. תבנה את הדיאלוג. ואם אני לא יודעת שיש פה עובר, אז אני חושבת שיש לי לחץ בחזה. אם אני לא יודעת שיש פה עובר, אני חושבת שיש לי מיגרנה. אם אני לא יודעת שזה העובר, העובר מגיב דרך כאב וואו. בטן, כאב רגליים. הרטטים תדרים דרך הגוף. ואז אנחנו נבדוק איזה דציבלים, מ-0 עד כמה, ולאט לאט איך מלמדים את התגובה
הזאתי להיות במקום שאני מנהלת אותה, ולא העובר מנהל אותי, הילדה בת ה3 מנהלת אותי, אלא היכולת שלי לאזן את המשולש הזה. אז וואו, איזה בשיטה שיעור. הזאת, וואו, איזה שיעור חשוב. יואו, זה נורא מרגש, כי הידע הזה הוא כל כך טרי, הוא איתי רק חצי שנה. וואו. והוא קרה לי בקליניקה. כאילו, פתאום התחלתי להסביר למישהי שהריב שלה ובן הזוג שלה קרה, פה היא הגיבה כעובר, פה היא הגיבה כילדה, ולא היה שם מבוגר אחראי. לא היה שם את הלומדת, את המודעת. וואו. ואני רוצה, בדרך שאני מלמדת, גם אנשים שיש להם את עולם היחסים בזוגיות, בהורות, אבל אני גם רוצה את כל מי שרוצה לעשות מוכנות לקראת הורות, לקראת זוגיות. אני וואו, כמה זה רוצה חשוב. ליצור חינוך מחדש. החלום שלי זה שכל הדולות וכל המיילדות וכל מי שמנחה זוגות בחלק הפיזי, יבואו ולקבלו את הכלי הזה וילמדו בחלק הרגשי, בחלק המנטלי. איך המחשבות שלנו, הן רצות לנו בקודקודים ויוצרות לנו את כל הדרמה ואת כל הקושי. והעובר, אין לו מנגנוני הגנה. אין לו איך להגן על עצמו. מכירה את המשפט הזה שאומרים, שלושה ילדים, אותו בית, אותם הורים, אותו חינוך, אותו זה, כל אחד משהו אחר. וכאילו זה קצת הפתעה. וככל שאת לומדת ומעמיקה יותר, את מבינה שזה בכלל לא הפתעה. כל אחד הגיע עם הצופן נכון. שלו, עם ההיסטוריה שלו, עם המוכן, כל אחד, עם החבילה שלו, נכון. מה שנקרא. יש כאן משהו שהכנתי מספר, זה הרגע הזה של להבין שבספר, או כתוב כאן מתוך הספר של רואה את הנולד, קוראים לה נוגה חפץ שכטר, אני מאוד, היא מיילדת 40 שנה, או ואני פותחת את הספר שלה, ואני אומרת, כל קורות האדם, כל, היא אומרת, העובר, האדם עוד בחייו העובריים, בוחר את בחירותיו ויוצא לדרכו. הוא אומר, כשאני אצא לעולם, אני ילד, אני אעשה לאמא שלי רק חיים טובים. כל כך עכשיו אני רואה אותה בקושי, אני חווה אותה שקשה לה, אני אעשה הכל שיהיה לה טוב. אני אעשה הכל, אני מבטיח לעשות הכל ש... 3 נקודות. אז איך מגלים וואו. את הצופן? אז איך מגלים את הצפן? אז איך מגלים את הצפן? The million dollar question, כן. אז חשבתי, מה אנחנו אנחנו נעשה? ננצל את ההפסקונת הקטנה המתודית הזאת ונגיד תודה רבה ושלום לכל מי שאיתנו פה. לסימה כמובן, ואילן, תודה רבה שאתה פה, ודגנית שלנו, אהובתנו. ואורנה זיו צבי כותבת לך שאת מדהימה וחדשנית ומקדימה את זמנך. וואו. תודה רבה שאתם פה. סימן שגם אתם סקרניות כמוני. טוב, אז איך מגלים? בואי, רונית, בואי נעשה קצת... אחרי שהודענו לכולם שתעצרו שנייה, יש מה ללמוד, בואי ניקח את זה לשלב הבא. אני יכולה לקחת את זה שאת אומרת שזה ממש מטלטל אותך איחורים. למה? ממתי? מאיפה זה הגיע? אני חושבת, תראי, כשהייתי קטנה לא הייתי מודעת לזה. לא, לא, תגיד, אתה לא אומר, אני אאחר, אני לא אאחר, אני זה. אני חושבת שבאזור החיים הבוגרים שלי, כשכבר היה לי לוח זמנים עמוס, וקבעו משהו, ואני הרי מאוד מדייקת, בשבילי, אם את אומרת לי, טליה, בואי בשש, אני משנה עולמות כדי לצאת בזמן מהבית, אני אבטל משהו, אני אוותר על משהו. כדי להגיע בזמן. עכשיו, זה שאחרים... אני יושבת באירוע ואני אומרת, אלישע יצא מוקדם מהעבודה בשביל להגיע בזמן. אני ביטלתי פגישה כדי זה. אני סופרת את הדברים שעשיתי כדי להגיע... ואחרים... אני כבר אומרת לחברות שמזמינות לארוחת ערב בשבע, אני אומרת, שבע לכולם או שבע שלי? כי שבע שלי זה שבע, שבע של כולם זה 7:30. אני מבינה שאני מאוד מדייקת. אני לא יודעת מתי יכול תקשיבי להיות לי.
יכול להיות שהערך, אנחנו רוצות לנסות להבין מה הדבר שחוזר על עצמו. זה חוזר אלייך כל הזמן במערכות היחסים, זה עם חברות, זה בעבודה. אז אנחנו רוצות לדעת מה ההסכם העוברי שאני חותמת עם ערך של זמן. כאילו, את מגיעה עם הערך הזה. היית רוצה לדעת מה חתמת בהסכם העוברי מאוד, מאוד. מול מערכת היחסים שלך עם ניהול זמן, עם הערך הזה שנקרא זמן. אז אנחנו הולכות להסתכל על זה ביחד. ואני... זה קשור לזה שדיברנו אז שאני הייתי הריון לא מתוכנן והייתי צריכה להוריד אותי בזמן? או לא להוריד כדי שיישאר? זה קשור? וואו, לא יודעת. אוקיי. אנחנו הולכות להסתכל יאללה. מבלי לדעת את הסיפור שלך. אוקיי. נגיד שאנחנו לא יודעים, לא, רוב העולם אוקיי? לא יודע, בואי. נכון. אז אנחנו לא יודעות, ואנחנו רוצות לבדוק דרך באמצעות הקלפים, לקבל איזשהו זיקוק מה אני חתמתי, שזמן זה דבר שמפעיל אותי, גם אצל אחרים, גם אצלי, מאוד מאוד יושב על ערך. אז אוקיי. אנחנו שואלות, מה ההסכם העוברי שאני חותמת, טליה? אני חותמת מול מערכת היחסים שלי עם ניהול זמן. את תגידי לי מתי לעצור. אוקיי, עכשיו. מפה ומפה. מצד... לא, ביד השנייה, כן. אוקיי, מלמעלה ומלמטה. הזה שפונה אליי, האחרון, זה. כן. אוקיי. עכשיו, לכל חוזה יש גם מילה. אנחנו אומרים איזו מילה נוכחת בהסכם הזה או חסרה. איזו מילה נוכחת או חסרה בהסכם העוברי שלי עם של טליה. נושא זמן. לעצור? אוקיי, כן, את זה שפונה אליי. זה. כן. אוקיי. כרגע יש לנו שני קלפים. אוי. אוי, מה? אני לא רואה אותך, נעלמת לי. באמת לא, אני רואה אותך. אני רואה אותך. אני לא. זהו, אוקיי. נבהלתי. אנחנו אומרות, וגם המדע, שמה שהתקודד בזמן הזה שאת ברחם, משפיע על היום, על מערכת היחסים שלך היום, עם ניהול זמן ועם היחס של אנשים וזמן. אז אנחנו אומרים, איך נראית היום מערכת היחסים שלי עם ניהול זמן? איך היא אוקיי. נראית? איזה מופע? איך היא נראית מערכת היחסים עם תעצרי, ניהול זמן? תעצרי. זה שפונה אליי. מלמעלה. כן. אוקיי, איזו מילה נוכחת במערכת היחסים או חסרה לי במערכת היחסים עם ניהול זמן? תעצרי, זה שפונה אליי. כן. אוקיי, לשלב הזה אני קוראת היא הפענוח. מחייכת כי אנחנו לא יודעים מה יצא, אבל היא מחייכת. אני גם עוד לא יודעת. זה סגור, אוקיי. זה סגור. אני הולכת לפתוח את זה איתך. אוקיי. אוקיי. וואו. מה את רואה? מה יכול להיות יותר ברור מזה? אני רואה תמונה עצובה. אני רואה תמונה של... זה בעצם הריון או משקל עודף, או לא יודעת מה ההריון. תמיד הריון, זה תמיד הריון? סביב הריון, אבל כן. היא עומדת על המשקל לבדוק כמה היא? כן. כמה היא שוקלת? כמה היא הוסיפה מאז שיש לה עובר? כמה הוא לוקח ממנה? אוקיי. אבל את זוכרת שזה הסכם עוברי בנושא של זמן. ניהול זמן. כמה זמן? ההיריון? אז אני אעזור לך, כי אנחנו רוצות רגע להסתכל טוב טוב. את רואה כאן אישה בהיריון, מניחה ידיים על הבטן, נכון? עומדת על המשקל, והכל כזה קצת מעורפל, בלורי. נכון? היא לא תמונה חדה. נכון. האסוציאציה הראשונה שעולה לך בנושא ניהול זמן.
כמה זמן עוד ההיריון? כמה זמן יהיה בבטן? מתי יצא? מתי יבוא? אז אני שומעת ממך שיש הרבה סימני שאלה בזמן ההיריון. יש הרבה סימני שאלה. הריון מאופיין באי ידיעה מתי הוא ייוולד, כמה הוא ישקול, מה יהיה. האפיון הזה של התמצאות במרחב הזמן כעובר, ויכול להיות, אנחנו לא יודעים אצל אימא איך זה נושא של ניהול הזמן, אבל את שוקלת ומודדת זמן, את הבטחת לעצמך, את חותמת בהסכם העוברי שלך. אני מודדת את זמן העשייה שלי, את זמן החברים שלי, אני מדייקת אותו, אני בודקת אותו, אני שוקלת אותו. אני מבטיחה לעצמי, אני חותמת, זמן זה יהיה משהו שאני אבדוק אותו, אשקול אותו, אמדוד אותו. גם בעבודה, גם עם חברים. אוקיי. מה את חושבת על זה? שזה באמת משהו שמלווה אותי. כאילו זה, גם בעבודה למשל, כשמישהו מאחר, גם בשידורים, כשמישהי כותבת לי ב5:11, טליה, אני מתעכבת ברבע שעה, אני מתפוצץ, כאילו, זה מפריע לי. זה מפריע אוקיי. לי. אז אנחנו רואים שזה בעוברות כבר. בואו נראה איזו מילה יש פה. וואו. אוקיי. אני מבטיחה לצאת לעולם בזמן, לא לאכזב. אני מבטיחה להגיע לכל דבר, לא לאכזב אנשים, ושאנשים לא יאכזבו אותי עם נושא של ניהול זמן. יגיעו בזמן, ינהלו את הדברים. זאת הבטחה עוברית. תראי, זה את בחרת מתוך 42 קלפים של תמונה. ו-42 קלפים של מילה, זה מה שעושה לך זמן. זה ערך, אני לא מאכזבת את מי שמחכה לי, ולא רוצה שיתאכזב מי שפשוט הכי מדויק שיש. בונית מדויק. הכי מדויק שיש. וואו. אימא לרגע נהיה לי חרב. זה, את לא מבינה כמה זה מדויק, זה משהו שם, ואני לא הבנתי, אני אומרת, תפסיקי את זה, ילדה גדולה, תשחררי, וזה לא עוזר אותי, כאילו, אני, זה נראה לי להסתכלי. לא כי יפה, לא מכובד, כשמשהו לא... לא מדיד בשבילך, לא מדיד, לא משהו שאפשר לבדוק, מטושטש לך, לא בטוח לך, את לא מרגישה שאת מתנהלת בביטחון, וזה חלק ממה שהבטחת כשאת עובר ברחם. עכשיו אנחנו ואת רוצות. אלה שאומרים, הזמנו ל8, טוב, נגיע באזור 9. ואני עומדת ומסתכלת, אני אומרת לה, מה? איך הגעת לזה? כאילו, איפה המשוואה? לא הבנתי איך זה... לא הבנתי איך זה... יש אנשים שחושבים ככה. את מדברת עם מישהי שניהול זמן אוי זה ואבוי. הדבר הכי קשה לה, וואו. ואני מתמודדת עם זה. הייתי יוצאת לבלות והנעליים הייתי נועלת במעלית. לחץ, זמן. אז תראי איזה מדהים זה שאנחנו יושבות אחת מול השנייה, ובשבילי זמן זה מפחיד, זה דבר כאילו וואן. וואו. אוקיי? תראי, מדהים. אני היום תכננתי להיפגש איתך ב9. היה חסר לי, הייתה חסרה לי שעה. בום. אימאל'ה, עכשיו אנחנו הולכות להרים את הקלף, שכתוצאה מההסכם הזה, איך נראית היום מערכת היחסים שלך עם הנושא של ניהול זמן? אני לא מסתכלת, אתם מסתכלים. אוקיי, זה הריון, זה אימא ששמה ככה, היא בסוף שומרת על ההריון, היא בסוף מגנה עליו אולי, או... הגנה, יופי. את רואה כאן הגנה, ויחד עם זאת, הוא ניהול חשוף. זמן חשוף. אוקיי. את רואה כאן משהו. מערכת היחסים שלי עם ניהול זמן משאירה אותי במקום מאוד חשוף. כשמישהו לא מדייק עם הזמנים, לא מכבד אותי, אני מרגישה, וואו. נושא של ניהול זמן, בואו נראה עם איזו מילה זה מגיע. את יודעת, ככה מתחיל כל טקסט שאני מזמינה אנשים, אני מבקשת, ככה מתחיל כל טקסט.
אני מבקשת יואו. להגיד, זה קטע. אני מבקשת, תסתכלו, אני חשופה. אתם, זה המקום הכי הכי פגיע. כל הגוף שלי מוגן, אבל האינטואיציה שלי והבטן שלי והיצירתיות שלי, כי כל הריון זה דבר של ליצור חיים. כדי ליצור חברויות טובות, כדי ליצור יחסים טובים, אני צריכה זמן ושהוא יהיה מדויק, ואני מבקשת נכון. להיות, יואו, זאת מערכת. לא יכולה איתך יותר, בסדר? לא אימא. יכולה. אני אעשה לך אוויר, אני אעשה לך אוויר. וואו. עכשיו, אני באה ואני אומרת לטליה הבוגרת, זה נעים לך שכל היום את מודדת, לא, זה כל מפריע היום את לי. דואגת. נכון, את אומרת, ההסכם הזה כבר לא מקדם אותי. יכול להיות שאת רוצה לעשות שינוי וריפוי ולהתמודד שונה עם זמן. יכול להיות שההסכם שהבטחת ברחם מבקש ממך שינוי עכשיו, אחרי שגילית אותו. ואת מרגישה שזה כל כך חושפני וכל כך צריך לעטוף בשכבות ולהגן. ואת אומרת, רונית, אני רוצה ליצור שינוי. אז אחרי שלב הפענוח, שלב הזיהוי, אנחנו רוצות לשאול את עצמנו, יד על הלב ויד על הבטן, איזו מילה, אם אני אזמן אותה למערכת היחסים שלי עם זמן, או אשחרר אותה, תאפשר לי שינוי, ריפוי של ההסכם ודיוק של ההסכם העוברי. ועכשיו אני מערבבת את המילים, ואת אומרת איזו מילה. עכשיו, אנחנו פה מתחייבות, כמו על מה שהתחייבנו כבר בפעם שהתנסינו, זאת מילה שהיא ריפוי, היא שינוי. אולי היא תפתח לך גמישות מחשבתית. משהו חדש יקרה לך עם זמן. פחות מאיים, אולי פחות מנהל, פחות מפעיל את פחות המשולש, דומיננטי, פחות דומיננטי. פחות מפעיל את המשולש של הילדה ושל לגמרי. התנועה. אז אנחנו מערבבות ואומרות, איזו מילה, אם אני אזמן אותה או אשחרר אותה מתוך מערכת היחסים, עם ההסכם העוברי שלי בניהול זמן. איזו מילה? תעצרי עכשיו ותקחי את זה שאת פונה אלייך. אליי? אלייך, כן. אלייך. אלייך, אלייך, אליי? זה כן. מלמטה. כן. אוקיי. האם את רוצה לקחת את המילה הזאת ולזמן אותה למערכת יחסים עם זמן ולהתחבר אליו ממקום חדש, לחבר את האנשים, את אלה שמאחרים, את אלה שלא מצליחים לעמוד בלוזים ולגרום להם להיות מקובלים עלייך, או את משחררת את הצורך שלך בלחבר אנשים ושכולם יהיו אותו דבר? הולכים לארוחה ואת רוצה שכולם יהיו אותו דבר. בואי תבדקי האם המילה הזאתי, לזמן אותה, אז את הולכת להתאמן עליה 42 יום. את הולכת להתבונן האם ניהול זמן מחבר, האם הוא עושה לך נעים, האם את רוצה אותו, האם את לא רוצה כל הזמן להיות עסוקה בלחבר אנשים לזמנים, לדברים. מה יכול להיות? למה דווקא המילה הזאת יצאה בריפוי? אני חושבת שיהיה לי יותר נכון במסגרת שלי להפסיק לדרוש את החיבור הזאת וההישמרות הזאת ללוח זמנים. זה בסדר אם אני אומרת 7 ומישהו יגיע ב-7 ורבע וכלום לא קרה, זה גם בסדר אם אני אתחיל ב-8 ויצטרפו לשולחן, הכל כאילו צריך, הצורך של האריזה האחידה הזאת, הלכבד. וואו, כן. וואו, הבטחת לא לאכזב, ואת כל הזמן רוצה לחבר, ואז את מבקשת, תראי מה יצא לך. ואת באה ואת אומרת, רונית, אני מפסיקה לחבר
שאני מבינה שאנשים שונים, וזה לא קשור אליי, אני לא, זה לא מזלזלים בי, זה קשור לקשיים שלהם, זה זה קשור נכון. לראייה שלהם את החיים. תראי, אני יכולה לבקש, אני יכולה לעשות את הכי טוב, וואו, זה היה חזק. זה היה מדויק עבורי. זה היה מדויק עבורי, כי זה אחד הנושאים שלאנשים אחרים נראה כאילו, מה, את נורמלית? בזה את מתעסקת? כאילו זה נראה, אבל זה כאילו כן, משמעותי לי. כן. זה משמעותי לי. אני לפני שאני נוסעת, אני שמה בווייז גם ערב קודם, לדעת כמה זה ייקח, כאילו זה באמת מנהל אותי. איך אני מגיעה כדי לא לאחר. צריך טיפה לשחרר. עכשיו את באמת קיבלת הזדמנות לשקול את התגובות שלך אל מול מערכת היחסים שלך עם תחושת ביטחון בנושא זמן. מה חשוף, מה עטוף, מה מוגן, מה פוגע בך בתוך הבטן הרכה. וואו. כל מי שיגיע לשידורים של טליה. יפתחו מעבר חמלה, היא מזיעה לנו. וואו. כל מי שיגיע לשידורים ולפגישות, הגמישות הולכת להיות ראייה חדשה. זה נכון, זה באמת, אנשים, זה באמת זה פותח נכון. לנו הזדמנות. זה באמת ואם אני נכון. יכולה לדבר עכשיו עם העובר, איך הגוף שלך? הגוף שלי, את רואה מה קורה לו. אני מאוד מתרגשת. אני תמיד מתרגשת עם מידע שאנשים מקבלים והוא מדויק, עם איזושהי חוויה שיכולה לעזור לך. כי את הולכת להיות עכשיו פה, את הולכת להיות כאן, בשפיץ מול הסיפור. העליון. את תהיי המודעת, הלומדת. זה בסדר. אנשים את תביני מה חשוב לך יותר. את תוכלי לדבר עם הילדה ועם העובר שנכנסים למצב של סטרס בתוך הסיטואציה. עכשיו אני תוהה באמת אם זה קשור אנחנו על לסיפור, זה לא, את זה לא נפתח בשידור. כן, זה אנחנו נפתח את זה שאלה, אני שומרת, את זה כן, אנחנו אני נפתח שומרת שאלה לנו. מבינינו. וואו, כן, אז מה כן. קרה שם, אז מה קרה שם בבטן שגרם לי לקבל החלטה כזאת למשל, ודווקא לך לא? כאילו, מה גורם להסכם העוברי? מה, למה אותי הוא לקח לשם? ואותך הוא, קודם כל, לקח ללא לאחר, או לדייק, או לזמן, ואותך הוא לקח לרצות ולא לה, ולהיות מרצ... שאלה ממש טובה, שאלה ממש טובה, מה קורה שם? זה הרבה קורה בתוך המערכת הזאת של הזמן. את יודעת, יש עוברים שמחכים להם 5-6 שנים ואפילו יותר. זה כבר עובר שיש לו דיאלוג עם זמן, הוא לא הגיע בזמן. חיכו לו כבר 5-9 שנים עם הרבה תהליכים. יש עובר שמגיע לפני הזמן. הוא מפתיע, לא תכננו אותו, כל מיני עוברים. יש עובר שיש איתו עניין שכל הזמן צריך ללכת לעשות בדיקות. כל מיני דברים קורים. אז זה העובר המדאיג, יש עובר שבחודש שביעי כבר מתפלח החוצה. יש המון סיפורים של נושא זמן. אנחנו לא יודעים מה קרה בתוך המערכת, אבל כשאנחנו יושבות בקליניקה ואנחנו יוצאות למסע עם המילה להתחבר, כמו שאנחנו נעשה עכשיו בוואטסאפ, אני ואת, הלחבר הזה שלך, שנורא חשוב לך, לחבר, אנחנו נבין את זה ונראה מה קורה לך כשאת מחליטה לא לחבר ולא כולם חייבים לעשות אותו דבר, איך זה יפתח לך דלת. את זה מגלים בתהליך שאנחנו בודקות. כרגע עשינו כמו תהליך שאני מגיעים אליי לעשות מפה כדי להבין סיטואציה מסוימת. אני הולכת, אני עושה את המפה עם אנשים בצורה הזו. ככה. אנשים מקבלים מפה ואנחנו בוחרים בכל קודקוד, פותחים שאלה, מבינים את הסיטואציה
ואני רוצה לומר לך, אחרי 5 שנים, אותה חבילת קלפים, אותה סיטואציות שאני אשאל כל יום, אני אקבל לעצמי מידע, ואני שונה. מאמנת מיומנויות חדשות בתוכי, וזה מרגש אותי. וואו, זה מרגש וואו. אותי. בואי לא נגיד. שאלתי אף פעם על ניהול זמן, אף פעם לא שאלתי את השאלה, את עצמי, מה אני חתמתי מול נושא של ניהול זמן? הייתי בודקת, כאילו, רק כדי זה להבין, מאוד אף פעם לא מסקרן. שאלתי. למה אני, למשל, שהייתי היריון לא רצוי ושנייה לפני להוריד אותו, הזמן מאוד קריטי לי. ולמה, את מבינה מה אני אומרת? כאילו יש שם שאלה של זמן. יש שם כשאומרים שאלה. להוריד או לא להוריד, אולי כבר אי אפשר להוריד. יש יש שם שם שאלה שאלה. בטח של זמן. בואי נביא את הבשורה לכל מי שלא גרה לידך וזוכה לראות את זיו פנייך פיזית. איך נשים פונות אלייך ככה מהאזור שלי, ככה כמו שעשינו עכשיו, יש לי בזום? מתאמנת מיוסטון. או. ויש לי בחורצ'יק מקסים בלוס אנג'לס, ויש לי, אני עובדת עם קוסטה ריקה, השותפה שלי מקוסטה ריקה, אני עובדת בקהילות שאני פוגשת אנשים ומרצה ומנחה, ואני פשוט ככה. זאת אומרת הקורונה שמי לימדה אותי, זה שרוצה, לא ידעתי מהמאזינות קודם. שלנו, מי שרוצה למשל כן לפתוח איזושהי נקודה שמנהלת אותה ורוצה, זאת אומרת, אנחנו נשים כמובן, לגמרי, אז קודם לגמרי. כל שתדענה שרונית מתויגת על השידור, וכמו בכל שידור, מי שלא מצליח להגיע למרואיין מוזמן לפנות אליי ואני אשמח מאוד לחבר. אחרי שכבר הוצאנו את המילה לחבר, צריך להשתמש בה. אני אשמח מאוד לחבר. לא בקשור לזמן. את יכולה לחבר נכון, בין בני אדם, אבל לא לזמנים של אנשים. מאוד. תקשיבי, אני מתרגשת, את יודעת, זה כאילו עכשיו עשית לי, הדלקת לי איזה פרוז'קטור באיזה חדר חשוך טיפה. וואו, אני כן. יודעת, כשאני מרגישה את זה בגוף, תראי, אני מרגישה את זה, ואנחנו לא קרובות. כשהיית אצלי בחדר התחבקנו כשהרגשנו כן. משהו על משהו חדש שקרה, וזה מאוד מאוד, אני רוצה שנדע, זה רגע בזמן, להיכנס לתדר ולרטטים של עוברות, זה מאוד רגיש, מאוד עדין. אני מתרגשת שאנשים עכשיו נחשפים לזה. נחשפים לתפיסה הזאת, לתהליך הזה שאני בעצם מאמנת את עצמי להבין התנהגויות שחוזרות לי בלופים בכל מיני מערכות יחסים. וכשאני אומרת לך שאני כל כך עדיין עם השאלה לא להפריע, כשאני החמודה, מספיק... אתם כתבתם לנו דברים במתחת ואנחנו לא יכולות לראות עכשיו, אז זה מרגש אותי. כן, מתוקות. אז חברות יכולות לכעוס עליי, את אף פעם לא מתקשרת. כי אני לא מפריעה, אם לא התקשרת אליי, סימן שאת עסוקה. זה כזה חזק. ואני כל יום מאמנת את עצמי להתקשר או לעשות משהו, אבל זה לא בקאפ אוף טי שלי. אז אני קיבלתי משימה משלי על למה אני כל כך לא עכשיו רוצה אני, כשאת להתפריע. אומרת אני לא מפריעה, וואו, אימא שלי, למה לא אמרת שהיית חולה? לא, אני לא רוצה להפריע. אימא שברת רגל? לא, אני לא צריכה, לא, אני לא רציתי להפריע. כל הזמן לא רוצה, זה משפט שלה, היא לא וואו. רוצה להפריע. היא לא תתקשר כי היא לא, מה אני עושה? כשאני פנויה אני אתקשר, סימן שאני יכולה לדבר. היא לא רוצה להפריע. זה שלה. אז לסיכום, אני הולכת לתת לך וואו. את הדבר הזה שנשאיר בדמיון. הלהפריע הזה, אני לא יודעת מאיפה הוא הגיע. אני חושבת שהוא הגיע מזה שאימא שלי עבדה עבודה מאוד קשה פיזית, ואני ראיתי אותי במדיטציה בדופן הבטן על הצד. לא רוצה להפריע ולתפוס מקום. ויכול להיות שכמו שאומרים גם בקונסטלציה משפחתית, יכול להיות מאוד, כשסבתא שלי הייתה עובר בבטן של אימא שלה,
ותמיד כשעשו עבודת שורשים, אתם יודעים, יש את השאלות האלה של איפה סבתא, מאיפה, אז היינו שואלים את סבתא שלי, סבתא, איפה נולדת? אז היא הייתה אומרת, בכרכרה, ברחנו בפרעות בארץ ישראל, ועם כל האחים, בכרכרה היא נולדה. הם ברחו, וזה לא להפריע, כי אסור שידעו, הם ברחו. ואם סבתא שלי בעצם עובר, אז אימא שלי היא כבר ביצית שם. אז אימא שלי היא ביצית שחווה את הפרעות. את מבינה שכל הדברים האלה נמצאים, והתאים שלנו בגוף, אנחנו זוכרים הכל. יש הרבה מאוד שיטות טיפול עירונית שבהעברה הבין-דורית עושים איזושהי התרה, עושים איזשהו, מנסים להפסיק את השכפול הזה. זה אנחנו משהו מדברים, שאחרי, תוך כדי לא. טיפול אתם מגיעות לשלב הזה של לעשות את ה... לא, מבחינתי עכשיו אנחנו התרנו. מבחינתי את כבר מסתכלת שונה על הזמן. אני יודעת שתסתכלי שונה על הזמן. אני, יש לי את הידיעה שכשתלכי לארוחת שישי, משהו בך ייפתח לעוד גישה, לעוד דרך, לעוד משהו. אני יודעת שזה כבר קרה. אנחנו נבדוק את זה. איזה כיף. תקשיבי, מרתק. בנות, כל מי שרוצה להגיע לרונית מוזמנת להתדפק על דלתה. אני כבר עושה תור ויזואלי פיזי בפעם הבאה שאני מגיעה לישראל. שלא נפסיד את החיבוק. תקשיבי. אני מרגישה שאני רוצה להיות קודם כל להגיד תודה על הפלטפורמה, על ההזדמנות, תודה רבה. להכיר עוד אנשים, לעזור. אני במהות שלי אשת חינוך, ואני חושבת שהמסע של, קראתי לזה בתחילת הדרך, מעוברות למשמעות, זה מסע של חינוך מחדש. זה לשנות את התפיסות שלנו ולהבין על גודל האחריות שלנו על האנושות כולה. אני מאמינה שאפשר לחנך להתבוננות מחדש. אני אגיד לכם, אני מאוהבת. זכותי. יש לנו המשך. יש לנו אנחנו המשך. עוד נפגשות יש לנו להמשך המשך ברובד הפרק נוסף הבא. שרונית חולשת עליו בנובמבר. אני רוצה לאחל לך בהצלחה, לא כדי שאת תצליחי, לא רק כדי שאת תצליחי, כי אני חושבת שההצלחה שלך זה אומר שהגעת למספיק נשים ואנשים כדי להדליק שם את הפרוז'קטור. אז כאילו, הקטע הוא באמת לגרום להרבה אנשים לעבור דרכך ודרך שכמותך, כדי באמת להגיע ל-next level, לשלב הבא של הגדילה, של ההתפתחות, של משהו הישרדותי טוב בעשור המטורף הזה שהעולם עובר, ככה לחפש משהו אימננטי, פנימי, נקי, טוב, מחבר. ממש תודה שהיית איתי. ממש תודה. טסה לנו שעה כאילו ישבנו על כוס קפה, ואנחנו לא. באמת תודה, זה מאוד מרגש. תקשיבי, זה תופס אותי. אני רואה. כן. אני נחשפת להמון שיטות מודעות, טיפול, ריפוי, כיסופים, כן. טיפול, הכוונה, תודעה, בגלל הרדיו, בגלל החיבורים שלי. יש דברים שאתה עושה ואתה אומר, רגע, שנייה, אני רוצה לעצור פה. שנייה אחת, תעצרו שנייה. אז זהו, אז תעצרו שנייה, אני רוצה לעצור לידך. אני חושבת שזה לא רק חדשני, אלא זה פותח פתח ל... איך אמר לי מישהו, המורה לנהיגה, אומר, אני מעדיף ללמד תלמיד שלא נהג אף פעם, מאשר כזה שכבר נהג ועשה טעויות, עכשיו צריך לתקן לו. יותר קל לקחת אימהות חדשות, רעיון ראשון, ולהעביר את התהליך הזה, מאשר אחרי זה לטפל בילדים האלה, יותר קל מההתחלה. יותר נכון וקל מההתחלה לעשות את זה נכון. את יודעת, מי לימד אותנו את החוק הזה של לחגור חגורות בקליק? ומי לימד אותנו צא לנוף ואל תקטוף? הכל פרפקט. מגיע מהדור, נכון. מהגן נכון. אל הבית. אז אני רוצה שזה יגיע באמת מהשלב של ההיריון, מתחילת ההורות, הזוגיות, לדעת שהאבא
גם הוא היה עובר, וגם הביצית שממנה הוא בא הגיעה עם איזושהי חוויה והסכמים. מטען גנטי, ולא רק. הסכמים שמשפיעים על ההתנהלות, על התגובות, על מערכות היחסים. איזה כיף. הנה עוד מצטרפים אלינו. חבר'ה, מי שעכשיו רק נכנס, יצטרך לראות את השידור, כי אנחנו תכף מסיימות אותו, הוא יהיה במלא קבוצות, הוא יהיה מחר ביוטיוב גם, ואנחנו ניפגש עם רונית בנושא שונה דומה נוסף וזה בנובמבר. יהיה פרק נוסף מתוך הצופן העוברי, אנחנו נדבר על ההשפעה של ההזנה של השליה, שזה נושא מאוד מאוד מרתק. וואו. אנחנו אומרים על שלום בצלחת, מהעוברות, איך אנחנו זה מבינים דבר. שהצלחת, זאת וואו. הפלצנטה, היא הצלחת הראשונה של כולנו. אבל זה בפרק חברים, הבא. איזה כיף. I love you, תודה רבה, תהיי לי בריאה. חבר'ה, אם גיליתם שזה חשוב, לשתף. אנחנו לא שומרים דברים רק לעצמנו. תהיו לי בריאים, תודה תודה. רבה, נשיקות אהובה. ביי, מאמה. תודה לכולם, לימים טובים, אמן, שכולנו אמן, אמן, אמן. נפתח את ביי, השנה מאמה. הזאת עם תפילה. הלוואי, אמן, לכולנו. נשיקות אהובה. ביי, גייז, להתראות.